בלוויה של המנוח הרב קניבסקי, זיכרונו לחיי העולם הבא. הגעתי לשם, וכמובן שהכל היה סגור, וגדרות וחסימות, ו3,000 שוטרים כאלה ואחרים, הכל מוקף ואין אפשרות להיכנס. הגעתי עד למחסום של ה-VIP, וראו אותי שם השוטרים והקצינים, ונתנו לי להיכנס. נכנסתי עם הבן שלי, והגענו עד לשער של הבית קברות. הגענו לשם, וסגור. יש שם שוטרים, יש שם מבני המשפחה, ולא נותנים להיכנס. הבן שלי שואל, למה לא פותחים להיכנס? אומרים, זה רק כניסה לבני משפחה. אז הוא מבחין באיזה רבנים שיושבים שם, הוא אומר, והם גם בני משפחה? לא ענו לו. היה שם אדם אחד רשע, ילד קטן בשם נתי קרליץ, שהוא מתפאר שהוא העוזר של גדולי ישראל. והוא כביכול מבני המשפחה או ממונה מטעמם, והוא אומר, זה הוראות של המשפחה. אז הוא מדבר בשם המשפחה? לא. היה שם הקצין, ראה אותי עומד בחוץ, מחוץ לגדר, לשער, והכניס אותי. נכנסתי לבפנים, הרשע הזה מדבר בטלפון, מודיע שאני בפנים, מקבל הוראה מרשע אחר בשם יהושע רוטנברג, שאומר להוציא אותי, כמובן בשם המשפחה. המשפחה אמרה להוציא אותי. ניגש אליי קצין שהיה בפנים אחר, ואומר לי, כבוד הרב, בשם המשפחה והמשטרה אני מבקש ממך לצאת. למה? הוא אומר, ככה החליטה המשפחה. טוב, פניתי לאותו נתי קרליץ ואמרתי, השם ישלם לך על זה. אז הוא אמר, זה לא אני, ככה אמרו לי. חזרתי על זה עוד פעם ויצאתי החוצה. יצאתי החוצה, לא עברה דקה, ראה אותי קצין שלישי בחוץ, אומר, למה יצאת? אמרתי, הוציא אותי. אמר לי, בוא תיכנס. אמרו לו שם בפנים, לא, המשפחה לא מסכימה וזה. אומר, אני מכניס אותו. פתח את השער ואמר לי, תלך ישר, שם אתה רואה את האנשים, שם מקום הקבורה. זאת התמונה המפורסמת שהתפרסמה, שאני הולך לבד. לא נתנו להכניס גם את הבן שלי שילבה אותי. הגעתי עד לשם, פתחו לי שם החיילים, ובין הקיר לבין הקברות היה שם מקום צר, ואני עומד שם, לפניי היה הרב עמר, הרב לאו, ועוד מספר אנשים בודדים, אולי ביחד, היו שם איזה 10. ואני הבנתי שזה כאילו מסלול, שאחרי שתהיה קבורה, אלה שעומדים פה, אז הם יוכלו להניח אפר בקבר ולצאת. אנחנו ממתינים שם, והמנוח הגיע לשם, וכמובן תררם וזה ופה ושם, ואז לפני שמתחילה הקבורה, להניח אותו בפנים, מגיע יהושע שייק, קוראים לו רוטנברג הפרחח, ועושה פוזות לפזר, להוציא את כולם, לא להשאיר פה, וסלק אותה, ו... לצאת מהמתחם, הרב מבקש שכולם יצאו מהמתחם של הקבר. תצא מהמתחם של הקבר, אי אפשר להיות פה עכשיו. והוא מכוון אלינו, כל אלה שנמצאים שם, כשאנחנו בעצם לא מפריעים בכלל, יש לנו גדר שמונעת מאיתנו להתקרב,
הכל מסודר, יושבים שני שוטרים, שומרים שאף אחד לא נכנס, שלא יהיה דברים שלא סוכמו, ולצאת, לצאת, להוציא אותם. להוציא אותם. טוב. הרבנים שהיו שם הבינו את הרמז ויצאו. היה שם גם הרב הרוש שהגיע, וגם העוזר שלו אמר לו, בוא, בוא נצא. לא קוברים, מחכים שכולם יצאו. רבותיי, מחכים שכולם יצאו. החוצה, לפה. הוא רצה להישאר עוד קצת, אחרי זה הוא הבין שאין, לפי הפוזות שהוא עשה שם וגרר אנשים בכוח, ולא נתנו לעצול להיות שם עם כל מיני פוליטיקות, ומי יצטלם ליד הקבר, ואיזה, ולא, שלא תאמינו, פוליטיקה בבית קברות. בקיצור, כולם יצאו, אני נשארתי. חשבתי גם אני לצאת, נשארתי אחרון. חשבתי גם אני לצאת, אז אמרתי לחייל שעמד שם, תעשה לי טובה, אני אתן לך עפר, וממנה אותך שליח, שתשים את זה בקבר. אמר לי, מסכים, הרמתי אבן, נתתי לו, שם בכיס, והתכוונתי לצאת. אמרתי, חכה עוד רגע, חכה, שלא יהיה דוחק וזה, חכה, חיכיתי. טוב, הניחו את המנוח בפנים, וכמובן עשו טררם, כאילו מה יהיה, פה, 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 פה. ראיתי זה ככה, נקודה של אורה שמה, ורמזתי לאחד הקצינים שמה, אפשר רק להניח, אני הייתי במרחק איזה מטר וחצי, אפשר להניח רק עפר ולצאת? אמר לי, תמתין רגע, עברה חצי דקה, נתן לי, שמתי, ניטפתי אותו, ברכתי אותם, אותו וזה, ויצאתי החוצה. עכשיו, שמעתי מאנשי הצולה, יש לי הקלטות על זה, שהרשע הזה, יהושע רוטנברג, נתן הוראות אפילו להכות אנשים שנכנסים לשוטרים. זאת אומרת, וגם רבנים, אם אמרו לא להכניס, להשתמש בכל הכלים שהמשטרה רשאית, אני לא אגיד בדיוק את הלשונות, אבל בהקלטות שיפורסמו, ישמעו בדיוק. מכל מקום, הוראה מהבית של הרב קניבסקי לא להכניס, אתם שומעים? אתם זוכרים מי שם היה תמיד מסביבו? אתם זוכרים מזה שניהל את כל החיסונים ואת הכל? אתם זוכרים, כן? אז הם ממשיכים אחרי, עכשיו הם מפרסמים תמונה של הרב קניבסקי, שהוא אמר לחסן חיסון רביעי, הוא כבר איננו, והם מפרסמים עכשיו תמונה שהוא אמר צריך גם, וגם בחמישי אתם תראו תמונה, כנראה הוא ממשיך לעמוד בקשר עם ינקי. זהו, אז קודם כל זה היה המצב. כל הדינים שלמדנו ועוד לא למדנו, הכל יחול על ראשם. וגם אם יבקשו מחילה ונגיד שאני אמחל, נגיד דרך אגב שתבינו שזה היה לעיני אלפים, רבנים שלא צריכים להיות פה ונצא אותם החוץ, תדימה, תצא פה, כולם ראו שאני נכנסתי, כי כל הכביש היה מלא מלא מלא, עשרות אלפים של אנשים. וכשאני עמדתי בשער
כן, ראו שאני נכנס. ואחר כך ראו שהוציאו אותי. ואחר כך ראו שהכניסו אותי. אז זאת אומרת, ראו את זה אלפים. בשביל לבקש מחילה צריך שיהיה שאלפים יראו את זה וישמעו ותהיה מחילה כנה, אמיתית. ואז אם אני אמחל, זה גם לא יעזור להם. למה? כתוב תלמיד חכם שמחל על כבודו, כבודו מחול. אבל בזיונו לא מחול. השם לא מוחל על דבר כזה. והם עתידים לענש. זה מה שאנשים בהתלהטות. לקחו אותם לתפקיד. גם אם אתה אומר שהמשפחה מינתה אותך להיות סלקטור. איך אתה מסכים? אתה מין דבר כזה. איך אתה מסכים? היו עוד רבנים, לא אנקוב בשמותם, כי אני הבנתי שהם מתביישים בזה. מתביישים ממש שזרקו אותם, שזרקו אותם ממש, שלא הכניסו אותם. אז אני לא נוקט בשמותם, אבל בהקלטות ישמעו. הם לא רוצים להודות שזרקו אותם, כי זה בושה בשבילהם אפילו שידברו על זה. אני לא מתבייש להגיד את מה שקרה. זה גם מצולם ומתועד, רואים את זה. אבל מכל מקום, זה צריך להבין איך אנשים יש להם לב יהודי בכלל. מדובר על אנשים שכביכול הם ממשפחות חשובות, קרליץ זה משפחה מכובדת. ואנשים כאלה לוקחים תפקיד כזה של ביזיון לבזות אנשים. סתם אנשים אסור לבזות. מבוגרים מהם, ודאי שלא. יש בהם קצת מצוות, ודאי שלא, כי זה עמיתך. ואם הם גם תלמידי חכמים, הם מזכים את הרבים ועושים דברים גדולים, והיו בקשר עם המנוח, והמנוח כתב עליהם דברים גדולים ועצומים. הרב הגדול, רבי אמנון יצחק, שיחיה לאורך ימים טובים וארוכים, הוא אחד מגדולי הדור ודורשיו, שהושתל מן שמיה בדורנו, ואשר בסיעתא דשמיה זוכה וזיכה את הרבים להשיב ליבם לשמיים, וכל מעשיו לשם שמיים, מתוך אמונתו הטהורה ואהבתו לכל בית ישראל. ואם כי דבריו ואמרותיו מפורסמים בכל ישראל, הן מעט מאוד מכירים את גדולת האדם הישר והנפלא הזה, הן מחמת צניעותו וענוותנותו, והן מחמת שונאי הדת אשר מפעליו הגדולים לצנינים בעיניהם, מסלפים בזדון אמרותיו ומעשיו וממעטים ברשעות דמותו. שלחו לשונם מרמה, לשון מדברת גדולות. לכן מצאנו חובה להגיד יושרו וקצת שבחו. עליו נאמר, מי ישכון בהר קודשך, הולך תמים ופועל צדק, ודובר אמת בלבבו, עוסק בתורה ברציפות שעות רבות כל יום, ושותה בצמה דברי חכמים זיכרונם לברכה, וזכה לכתר תורה ולקנייניו בשימוש חכמים ובאמונתם. אוהב את המקום, אוהב את הבריות, אוהב את הצדקות והמישרים. מתרחק מן הכבוד, נושא בעול עם חבריו, וכל מעשיו מתוך אהבה ויראה על פי התורה. והרני תפילה כתפילת דוד המלך עליו השלום. אתה אדוני תשמרנו, תצרנו מן הדור זו לעולם, ויזכה להרים קרן התורה בישראל כמסעד נפשו הטהורה. חותם בכבוד התורה והאמת, הרב הגאון יהודה שפירה והרב הגאון חיים קניבסקי מנוחתם עדן. מי אתם שתעיזו לעשות כזה? זה רצונו של הנפטר? אוי ואבוי. אז זה הפרחחים. וככה זה עובד. מסביב לצערנו הרב של גדולי ישראל אין שועלים, יש נחשים. וזה צריך לדעת. גיא חזים, בדיוק.
ואם לאלישע הנביא היה גיחזי, אז בדורנו זה נחשים, לא אנשים. טוב, זה שדין יהודאין, הם לא רוצים. הנה, אתם רואים את התמונה? רואים אותי קרוב לקבר? אתם רואים בעיגול? אני מרחק מטר וחצי משם, התכופפתי, שמתי עפר כהרף עין, ויצאתי שם. אתם רואים שם בין האבנים? ועמדו אנשים רחוק רחוק, משם יצאתי והלכתי, לא קרה כלום. מה קרה? מה עשיתי? כן, גם אם לא הייתי מצליח, עשיתי את שלי. גם אם לא היה לי שליח לשים. חשב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, כי מי שעשה. אבל הייתה לי חובה ללכת לכבד את המנוע. וכן, על זה הדרך. טוב, נמשיך. הלו. כנס לוואטאפ שנייה, תראה, תראה, זה הבן אדם. איך אני אכנס לוואטאפ, כפר עליך? אין אליי וואטאפ. אישי הג'ינג'י כזה, הוא אמר להם, במשיק קשר, לא להכניס כאן. כן? אחי, בן אדם הזה רשע, התעלל בדיבורים ברבנים היום. הרב יצחק יוסף הוא הוציא, הרב ארוש, האדמור בישלג, אחי הוא ביזה, בן אדם בבוגר בשבונים, זה לתאריך אחד, אמרו לי שהוא משפחה של הרב אדלשטיין, שומר? כן, כן. ביזה אותו, לא יודע, זה אחד בבוגר בשבונים, השוטר אומר לי, שמע, איך הוא לא מתבייש, הרב בוחר, הוא אומר, כולה באתי לבלבות את רבי, אחי הוא נותן לו לפחות בכניסה ליד כולם, ליד כל השוטרים, הוא לא מכניס אותו. תצא מהמתחם, הרב מבקש שכולם יצאו מהמתחם של הקבר. תצא מהמתחם של הקבר, אי אפשר להיות פה עכשיו. המיטה לא קוברים, מחכים שכולם יצאו. רבותיי, מחכים שכולם יצאו. החוצה, אחורה, החוצה, לפה. כל פוליטיקה. אח שלי, אבל איך הוא בן אדם מסוגל לרבנים, אנשים בני 80, 90, תלמידי חכמים? אין כאן איזה, אתה רואה אנשים רבים, תלמידי חכמים, לא רק הליצנים. ככה זה, זה השואלים הקטנים המחבלים קרנים. הלטאים הזה אין להם לב. הספרדי לא היה עושה את זה לכנן. נכון. אין לך הספרדי לא היה עושה את זה. השוטר בא אומר לי, בא תקשיב. השוטר בא אומר לי, תקשיב בא אומר לי, איך יש לו לב, רב כזה מבוגר, הוא רואה את מיקור, השוטר הביא לו בבעיל שלו. לא. אומר לי, הבן אדם רואה את מיקור, אומר לו, הוא נותן לשש שוטר, הוא אומר לי, שמע, הוא אומר לי, לא, הוא מנהל את האירוע, הוא אומר לי, הוא ישב, הוא מנהל את האירוע פה. רבותיי, מחכים שכולם יצאו, החוצה, אחורה, אחורה, החוצה, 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 לפה, לפה, לפה. הוא נותן לשני הסביקים שילבו, הוא נכנס, הגיע לחצי בית העלמין. אז אני אומר, הוא עושה לבן של הרב, אני לא נצחק. עוד שיעלבו אותו מקום, נזכר. כן, את אליהו. כן, אני הייתי שם מפעים, אני אומר, באתי ללכת לכיוונו. בד, עצור את אובי כמו פושטקים. אני אצא את כולכם עכשיו. ככה הוא צועק על הצלה. החוצה אחורה, החוצה, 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 לפה, לפה, לפה. כן, הוא שונא את הצלה בדם, אחי, ברמות לא נורמליות. אני נכנס, אין לך נורמות עם האופנו, עליתי לבית העלמין. הוא ראה את המגרש של הצלה, למה העיפו אותו משם? נכון, העיפו אותו, רגע? את מי? הוא בא לשם, את המגרש של הצלה, העיפו אותו מהר. נכון, נכון. הוא בא לשם, תקול את חיים! פושעים, הצולע אלה רוצחים, תאים פה את הקרבן הזה מפה, מה צריכים את הזמן שלהם? כן, אבל... וכשהמנכ״ל של הצלה עבד יום ולילה להציל את רב חיים בלילות, הוא לא מתבייש, אה? תמיד החבר'ה שמוצאים את הביטה, האוטו נתקע, מוצאים את הביטה, שיהיה תמונות טובות של איכות. כן. ומה אתה אמר לו? אחי, זה ככה הוא אמר בפורז, בפנים שלי. ואתה יודע שהוא עיף את כל החבר'ה של בעלה משם. כוחות רפואה החוצה. תורה חבר. כנראה הוא אמר להוציא את הרב אמנון. בנס, בנס הרב אמנון איזה קצין משטרה אחד אמר, הוא לא יוצא מפה. הייתי חוזר בתשובה שלו. הוא הוציא אותו, לא, הוא הוציא אותו החוצה כבר, הוא הוציא אותו. נו. הוא הוציא אותו לכיוון השוטרים במחסום לרחוב חזביש. נו. הוא עבר את השאר, ואז בא קצין משטרה מהמידה, מרמדינת פה, שמכיר את הרב מויאל, גם לא זוכר את זה. לא יודע, לא מכיר. הוא קשור לתנועה בך, הוא לא קשור לזה. הוא אמר לו, תכניס אותו, אמר לו, אבל אני לא מכניס אותו, אתה יודע מה, אבל תקשיב, יש לך גבול, אתה מזלזל ברבני פה, יש לך גבול, זה אנשים שאני איתם יום יום. או זה כזה, תזמן על השוטר מעלה. אחי, תקשיב, נכון, נפצעו כמה אנשים בתוך בית העלמין, הם נפצעו על ידי השוטרים הדרוזים שהיו שם. אז אולי איך הם נפצעו?
שהם נכנסו, שהיה התקהלות קהל, אז שייה ועוד אחד לתאיך, אז תשברו להם ידיים ורגליים לפושטקים האלה. אחי, הוא נתן את ההוראה. אתה יודע למה הוא משתולל עכשיו עם הרי שליטה? כי הוא יודע שאחרי שחפיים, אתה מבין, זהו, הוא תאמן, נגמר, הם כמו אוויר, אף אחד לא יתפור אותם, אז הם נצלים את הרגעים האחרונים, משתוללים לשלוט. החוצה, לפה. אחי, אבל... עכשיו לא יראו אותם, הם לא אוויר, אחי, הם ילכו ברחוב נרב חי, לא שאתם פנים. שלנה בן 80, פיצצו לו את הפרצוף, אני לוקח אותו, רוצה להעביר אותו לאמבולנס הזה? לא, כשעשו את העיקוף בבית העלמין, שיסלחו על צוף אל תעביר, יוצאו אותו בכזונים, הוא אומר לי. אחי, בן אדם חולה נפש, שם בן אדם הזה. אה, נגידו מה נאמר. לא, אני יודע לך... בושה. אני גיליתי משהו, כל מסתבים, כל רב, יש את הנוכלים הגדולים. אבל בסוף הרבן לא נכנס, הכניסו אותו עד הציון, שם חול בקבר, והיה הכי קרוב, והכל בסדר, והלך שם הכל בסדר. אבל אתה לא יכול להשמות אחרי הביזיון שאני ראיתי, אתה לא ראית אותו. הבנת? אני ראיתי את הרב נוספים, פנים נופלות, הבנת? איך הוא נוטה? הוא הוציא אותו מהשאר, באו להעביר אותו את המחסומים, הבנת? ועד הקצין ראה אותו. הוא אמר לי. הלו. שעיה? כן. מדבר אליהו, הבן של הרב אמנון יצחק. כן. תגיד לי, אני קיבלתי הקלטה שלך אתמול שהיינו שם בכניסה לבית קברות, שאתה אומר להם שם לא להכניס את אבא שלי. אני לא הכנסתי אף אחד, רק עם רשימה. לא הבנתי, את החבר'ה שלכם האשכנזים כן מכניסים ואת אבא שלי לא מכניסים? הזיכוי הרבים שלו פחות טוב ממה שהם עושים? לא קשור לזיכוי הרבים חלילה, אני קיבלתי רשימה, וכל מי שלא היה ברשימה לא יכול להיכנס. לא הבנתי, אבל שנייה, אני רוצה להבין משהו. אתם מצד אחד, שאתה רואה את אבא שלי במקומות מסוימים, אתה כאילו מכבד אותו, כאילו אומר שלום וזה, ואתמול ככה אתה דואג שישפילו אותו? אני מאוד מכבד את כולם, כולל את אביך, את כולם. אתמול הכניסו אותו, אחרי זה הוציאו אותו בגלל המילה שלך, תגיד לי, אתה לא מתבייש?